מתפלל לאורים שיצר, אני הרבה מה לעשות. אני מה, אתה אפילו לא ניגש קרוב לקיר או משהו, פשוט מתפלל שיעבור בשלום? כן, בדרך כלל אתה שומע את השריקה ומתפלל באמת שיעבור לשלום, אבל התרגלנו, בתזכר, אבל התרגלנו. יש לך אחות וזוג הורים, כולם נשארו בעיר? לא, אני ואבא שלי נשארנו בבית, אחותי ואימא שלי נמצאים במרכז, למזלי יש לי אחים שגרים במרכז. אז קצת יותר בטוח שם, אבל אני... זה מתסכל, ללכת, לחזור, ללכת, לחזור. גיא הפרצ'ין. גם בלי שום קשר, יש לי איזשהו ניכור מכל מה שנקרא מבחינתי, זה איזושהי מדינת תל אביב. אני... לא יודע, כל פעם שאני מגיע לשם, זה קורה לי שאני מרגיש שאני נמצא במקום אחר לגמרי, אין קשר. אני הייתי לפני חודשיים בתל אביב ונכנסתי לאיזושהי פיצוציה לקנות איזשהו משהו, ויש שם חברה של סטודנטים, וכרגיל, כמו רוב הפעמים בשמונה שנים האחרונות, פתחו את מדורות החדשות עם שדרות, ואני שומע את האומרים, רוב עוד פעם שדרות האלה, וזה כל כך עצבן אותי, ואני יודע שככה מתייחסים אלינו שם, אף אחד לא מבין מה הולך כאן, אפילו אנשים שקרובים אלינו, אשקלון, אשדוד, שהם רואים אותי עכשיו, כשאני מגיע לשם, אומרים, תשמע, קל להגיד, אני מזדהה איתך, אני איתך, אבל אף פעם לא הבנו מה אתה עובר, עד עכשיו אנחנו מרגישים את זה, וזה כואב. קודם כל, שמונה שנים נפלו טילים בכמויות בקצב שהיה מועצו ולא עשינו כלום מהצד השני, ככה שזה מאוד מתסכל. דבר שני, אני חושב שעכשיו יש איזה שינוי ויהיה משהו אחר. אני חושב שהפעם הם רואים בצד השני שאנחנו קצת התפקחנו. עושים לשאלות, עושים יכולות. שם סקרנות שלי זה לדבר איפה שאני עובד, קצת ממוגן, יותר טוב מאשר שבבית. שזה יש לך זמן לדבר איתי, כי אין מחירות. זהו, אני עשיתי עכשיו, אני אחזור, אולי אמצא את זה לחוקים, זה גם יהיה טוב. אני אישית לא מוכר, אני עובד בסיט מחירות, אבל יש לי חברים טובים טובים שיש להם עסקים בשדרות, והם רוצים לעשות מה שהיה פעם, וזה פשוט להביא את הסחורה שלהם למרכז הארץ, ולקרוא את הדברים שלהם, הם היו עושים סוג של ירידים כאלו, וזה עבד ממש... תגיד לי לאבא שלי שירה, מה זה אמור עוד? סיכום היום, צביקה.